טוב, השקופיות שלי קצת פחות צבעוניות. ויכול להיות שאני טיפה אחזור על חלק מהדברים, כי חשבתי שלפעמים זה חשוב שאומרים משהו יותר מפעם אחת כשהוא מהווה משהו מרכזי. אז להזכיר לכם, למי שלא זוכר, אני בטוחה שכולכם זוכרים מצוין, שתסמונת של ה-GVHD גורמת לתחלואה מאוד משמעותית מבחינתנו ומבחינכם, ועיקר הבעיה זה הדלקת הכרונית שדיברנו עליה בגלל פעילות של השתל, וכאמור זה יכול לערב הרבה איברים, לא שומעים? זה אמור להגביר? אז שאני אדבר יותר מגמרי על זה? אני אומרת, עיקר הבעיה זה דלקת כרונית, שיכולה לערב מספר איברים, וכדאי להתחיל לטפל מוקדם, והטיפול ממושך ויש חשיבות גם לטיפול המונע. המטרות שלנו בטיפול ב-GVHD זה קודם כל הפחתת הסימפטומים, שיפור איכות החיים, שזה המרכיב הכי חשוב בעיניי, מניעת הפעילות הדלקתית על ידי כך, מניעת ההצטלקות וההפרעה התפקודית שהמחלה יכולה לעשות, שיפור מערכת החיסון, כמובן שהפחתה של הרעילות ומניעת תמותה. סימנתי את הטיפולים המקומיים באדום ואת הטיפולים הסיסטמיים בכחול. להזכיר לכם שיש דרגת חומרה, שמסתכלים על כמה מערכות מעורבות, והאם הריאות שהן מאוד חשובות לנו מעורבות, כן או לא. אז אם אני מחלקת את זה לפי איברים, אז יש לנו את האור והתפולות שלו, כולל הציפורניים, הלשון, הלוע והריריות, מערכת העיכול, הכבד ודרכי המרה, הגידים והשרירים, קרומי האיברים, עיניים, מערכת המין, ריאות והמטופואטית. אני מקווה שלא שכחתי שום דבר. ואם אנחנו הולכים מלמעלה למטה ומבחוץ פנימה, אז מבחינת האור, זה יכול להיות מקטם בודד שנקרא מורפאה, ועד מעורבות סיסטמית של כל האור. הרבה פעמים יש נטייה לאזורים של זרועות או שוקיים תחתונות. זה יכול להיות מלווה בקסקסת, בגרד, ביובש, בשינוי בפיגמנט של האור. אם זה משהו שהוא מאוד ממוקד, אפשר לנסות טיפול מקומי, שזה משחה של סטרואידים, או פוטותרפיה. פוטותרפיה, חלקכם אני מניחה מכירים, זה וריאנט של הפוטופרזיס, תובלים את האיבר המעורב בפסורלן ומקרינים אותו. בשיבה למשל יש מכשיר שמאפשר לעשות את הלשון והריריות. או אם צריך רק גפה, רק יד, רק ירגל, ואפשר גם לטבול באמבטיה שלמה ולהקרין, אבל זה כבר יותר מורכב. ויטיליגו, כתמים של היפופיגמנטציה, כתמים לבנים, אנחנו לא רואים את זה הרבה, אבל יש חולים שיש להם את זה, זה גם ביטוי של GVHD, ופה גם כן פוטותרפיה יכולה מאוד לעזור, ואם אין ברירה, אפשר לעשות משהו מאוד פשוט, שזה קעקוע, שפשוט מכסה את הכתמים האלה בצבע האור, ויש נשים שנקראות מקעקעות רפואיות, שיודעות לחסות צלקות וכתמים של ויטיליגו. לגבי הציפורניים, אין לנו טיפול טוב לציפורניים, אבל היות והן מתפצלות והן נתפסות וזה כואב, אז פשוט לק להגנה על קצות האצבעות, שלא יהיו כאבים. לגבי הקרקפת, יש אנשים שסובלים מחוסר של שיער, השיער נעשה מאוד דליל עם חורים, קסקסת, שוב, פה זה טיפול במשחה של סטרואידים, יש עבודות על ג'קאבי אצל אנשים שיש להם הפרעות אוטואימוניות בצמיחת שיער, אז יכול להיות שאפשר יהיה בעתיד לראות אם זה יעזור גם בהפרעות בשיער אצל מושתלי מהחצם. לגבי העיניים, אז יש פגיעה בבלוטות הדמה, זה גורם ליובש, זה גורם לתחושה של חול בעיניים, זה גורם לגרד, ובגלל שהעיניים מאוד יבשות, אם לא מלכלכים אותם, הם נפצעות ונוצרים קיבים שיכולים לפגוע גם בראייה. לכן דבר ראשון מאוד מאוד חשוב בטיפול מקומי, זה לכלוח של העיניים עם טיפות, טיפות עיניים שיש מיליון סוגים, יש גם טיפות עיניים של ציקלוספורין וגם טיפות עיניים של FK או טקרולימוס שאפשר להשתמש בהם, וכמובן סטרואידים. יש היום ונטילים, פקקים, יש איזה כל מיני שמות שסוגרים את תעלות הדמה, ואז המינימום דמעות שיש לא מתנקזות לאף ונשארות בתוך העיניים, ויש אופציה חדשה נוספת של עדשות מיוחדות שקולעות
בתוכן את הדמעות. בדרך כלל יש בכל בית חולים מרפאת עין יבשה שאפשר לפנות אליהם. הם מתאימים את העדשות האלה שהם זה בהזמנה מיוחדת, ויש לי חולים שזה מאוד עזר להם, לפעמים זה רק עין אחת אפילו, מאוד עזר להם עם היובש. מה לגבי הפה והלשון? יובש, חספוס, פצעים, רגישות לטעמים, הופעה של וסיקולות קטנות בכרך עליון, מאוד מפריע, יש אנשים שזה מפריע להם מאוד לאכול, משנה את הטעמים, משנה את החשק ואת התיאבון. אז אנחנו יכולים לנסות שטיפות של ביוטין, יש גם סוכריות של ביוטין, שטיפות של טנטום ורדה, ובהמשך אם זה יותר חמור, שטיפות עם סטרואידים, או משחה של סטרואידים. אנחנו יכולים לנסות את הפוטותרפיה, שאמרתי לכם שזה מכשיר שהוא מיוחד לריריות וללשון, ואם שום דבר לא עוזר, אז טיפול סיסטמי בסטרואידים. היום נכנס הג'קאבי כקו שני שהוא מאוד יעיל, ולפעמים יש אנשים שמנסים גם ציקלוספורין. כן? כן, נכון. מרפאת עיניים יודעת להכין טיפות מסרום, לוקחים דם מדמו של החולה, מסרכזים, מכינים מזה סרום, ונותנים את זה, צריך לשמור את זה במקרר, טיפות עיניים זה טוב לדעתי לשבועיים, הם מייצרים טיפות עיניים שהן יותר פיזיולוגיות, שיש בהן חומרים מתוך הדם של המטופל עצמו. זאת אומרת, זה לא משהו סינתטי, כן, יש אנשים שזה מאוד עוזר, טוב שהזכרת לי, רואה? יש אנשים שמאוד עוזר להם, ואז פעם בשבועיים הם באים, לוקחים מהם דם ומכינים להם טיפות שלהם, והם שומרים את זה במקרר, כמה בקבוקונים. טוב, אני יודעת שהם לוקחים דם כל שבועיים, אז אני לא יודעת מה הם עושים עם הדם הזה, אבל בסדר. יכול להיות שזה גם תלוי בית חולים, אני לא... כן. טוב, מערכת העיכול. אז יש תסמונת בילדים שנקראת FTT, Failure to Thrive, שגם אנחנו יכולים לראות את זה במושתלים, איזשהו ירידה בתיאבון, ירידה באינטייק, דלדול כזה, שאנחנו לא ממש ממש מוצאים את ההסבר, ויכולה להיות גם פגיעה בוושת עם הצטלקויות, הוושת מפסיקה להיות מוטילית, יותר נוקשה, ופה סטרואידים במחלה מתקדמת, ואם יש יצירויות בוושת, לפעמים צריך לפתוח את זה. מה לגבי הריאות? זה ה-GVHD שהכי קשה לטפל בו. הוא גורם לתחלואה קשה ולא נעימה, עם איכות חיים לא טובה. יש פגיעה בדרכי אוויר קטנות, הריאות הולכות ומצטלקות. זה יכולה להיות מחלה מאוד דוהרת, מאבחנים את זה בירידה, עושים בדיקה של תפקודי ריאה, אבל בדרך כלל האנשים באים ומתלוננים על חולשה, על קושי במאמצים, שקודם אפשר היה לעשות משהו יותר, והיום כל דבר זה מאוד קשה, עייפות מאוד משמעותית בלי הסבר, ופה יש טיפולים מגוונים, מרחיבי סימפונות, אזניל, אני מניחה שחלק מכם מכירים את זה, סטרואידים כמובן, חלק מחזירים גם ציקלוספורין, ג'קאבי, אנחנו מנסים גם פוטופרזיס, והיום נכנס ב-FDA, לא נכנס עדיין למדינת ישראל בסל, שזה הרזורוק שאנחנו נותנים אותו גם, כאשר פה מדברים על זה שיש אפילו רוורסיה של ההצטלקות, ולכן במקרה הזה זה יכול מאוד לעזור. אין לנו הרבה חולים שקיבלו, לפחות לא בשיבה שקיבלו רזורוק, בגלל שזה מצריך ביטוחים פרטיים וכו'. כבד, משהו מאוד מאוד שכיח, עלייה באנזימי כבד, עלייה באלקלין פוספטז שמערב את דרכי מרה. אפשר לתת פה אורסולית, שזה, אני מכיר, מניחה שכולכם מכירים את זה במערך ההשתלה, שזה קושר את מלחי המרה, והתרופה אינה נספגת לגוף, קושרת את מלחי המרה, מוציאה אותם החוצה, לפעמים זה קצת עוזר, סטרואידים, ציקלוספורין, סלספ, פוטופרזיס, ג'קאבי. גניטליה, בעיקר בנשים, יובש, כיבים, התאבקויות, פשוט יש דלקת כרונית, והיות ואין כאבים בנרתיק, אז מישהי שהיא לא פעילה מינית, היא לא יודעת שיש לה GVHD. לכן כדאי לשלוח את הנשים לבדיקה של גינקולוג או גינקולוגית, שתסתכל ותגיד אם יש. כבר היו לנו מקרים, שבחורות צעירות שלא נבדקו,
היו ממש הידבקויות עד צורך לנקז את הרחם, כי כל המעבר נסגר והרחם לא יכול להתנקז. אז כדאי להקפיד על בדיקה של רופא נשים פעם בכמה חודשים, לוודא שלא מתפתח GVHD בגניטליה. גם פה משחות ונרות של סטרואידים, ואם מגיעים להידבקויות, אז צריך ממש להפריד מכנית את ההידבקויות. יש תסמונת של סרוזיטי, של הצטברות של נוזלים עם בצקת, בקרומי הריאה ובקרום הלב, ואם זה קורה מבחינה מקומית, אפשר לנקז את הנוזל, גם אפשר לשלוח אותו להבחנה, לראות מה, האם זה באמת GVHD או משהו אחר, אבל אם זה GVHD, ואז הנוזל הוא רווי בלימפוציטים של התורם, אז אפשר לתת טיפול בסטרואידים, ואם זה קרום הלב, לאורך זמן אפשר להחליף את זה בקולחיצים. מה עם השרירים והגידים? כאבי שרירים, קושי במאמץ, מגבלה בטווחי התנועה, יש תסמונת של פגיעה בסיבים עדינים, תסמונת נוירולוגית בעצם במקור שנכנסת פה, של פגיעה בסיבים עדינים שבעצם נותנת גם כן נוקשות ומגבלה בטווח התנועות, וגם פה הטיפול הוא בסטרואידים, אפשר לתת IVAG, גם ציקלוספורין וגם פוטופרזיס. יש עוד תסמונת של הכליות, שיש אובדן של חלבון בכליות, הגלומרולי של הכליה נעשה דולף ודולף החוץ החלבון, ואז החלבון בדם יורד, החלבון הטוב, ואז מפתחים בצקות משמעותיות, והטיפול פה הוא כמובן גם סטרואידים, סלספ, סליחה? חלבון בשתן. אפשר לראות בבדיקת הדם שהאלבומין, החלבון הטוב, קצת יורד, ואין סיבה ברורה, ואז כדאי לעשות בדיקת שתן לחלבון, שמים, עושים בדיקה פשוטה של שתן ורואים שיש חלבון, ואז הוסיף איסוף שתן, איסוף, בבדיקת הדם רואים ירידה באלבומין, בחלבון הטוב. שלב הבא, אם אין הסבר שמסביע רצון, עושים בדיקת שתן לחלבון. אם יש חלבון בשתן, צריך לעשות איסוף של 24 שעות ולראות כמה חלבון בן אדם מפריש ב-24 שעות. בדרך כלל אין הפרשת חלבון בשתן. אנשים לא מפרישים חלבון בשתן. כשהגלומרולי דולפים והחלבון בורח החוצה, אז הוא יורד בדם. פה אפשר לתת גם אבטרה, שאתם מכירים את זה, מהניסיון שלנו עובד יפה, גם סלספט עובד יפה וגם פוטופרזיס. והמערכת ההמטופואטית, אחרונה וחביבה, ירידה בתסיות, הופעה של אוזונופילים. תמיד שואלים אותי מה זה אוזונופילים. האוזונופילים זה תאים שרואים אותם כשיש אלרגיה, או כשיש תולעים, וכשיש GVHD. כשהכמות של האוזונופילים עולה בצורה משמעותית, והם יכולים להסנין את הרקמות ולגרום לנזקים, אז חייבים לטפל בזה. גם עלייה בגלובולינים, שזה חלבונים טובים של מערכת החיסון, שאמורים לעלות רק כשיש דלקת כרונית, אז פה יש דלקת כרונית, הם יכולים לעלות. וגם פה סטרואידים וציקלוספורין. יש לי עוד זמן? לא. טוב, מה השקופית הבאה? תדלק, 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 תודה, לא, איך אחורה? תודה רבה.